אחד המקומות שבהם עם ישראל מבלה הרבה מסדר היום שלו במהלך השנה והחגים, זהו בית הכנסת. בימות החול יש לנו שלוש תפילות ביום, יש לנו את השבתות, יש את החגים, יש זמנים של שמחה וחלילה, יש זמנים של עצב, זמנים של הזכרה שבהם אנחנו באים ומתייחדים עם המנוח. זה דורש מאיתנו, א', להכיר קצת את מבנה בית הכנסת, וב', איך אנחנו אמורים להתנהג בבית של האלוקים, שכאן שורה השכינה מבחינת בית מקדש מעט. בואו יחד, צופים יקרים, נצא לסיור קצת יותר מעמיק במשמעות ובתובנה הפנימית של בית הכנסת. אנחנו למעשה נתחיל את ההכרה שלנו ברובד העמוק יותר של בית הכנסת, קודם כל מבחינת הצורה שלו. יש לנו את נקודת הכניסה, ומשם אנחנו רואים את צורת הישיבה. כאשר התפילה מתמקדת אל מקום אחד, זהו למעשה ארון הקודש. למקום הזה, לארון הקודש, אנחנו מתפללים בכל בית כנסת שהוא. העניין הוא שהמיקום של ארון הקודש משתנה מבית כנסת לבית כנסת, או יותר נכון, מאזור לאזור. בואו נראה יחד את המבנה ואת האזורים. יש לנו למעשה את בני חוץ לארץ. כאשר בני חוץ לארץ מתפללים לכיוון של ארץ ישראל. אלו שנמצאים במערב מתפללים אל כיוון המזרח, ואלו שנמצאים בכיוון המזרח מתפללים אל כיוון המערב, ממזרחה הכוונה של ארץ ישראל. כאשר עיקר התפילות ממוקדות מכל העולם לכיוון אחד לארץ ישראל. בארץ ישראל עצמה אנחנו מחלקים את המיקום של בית הכנסת לכיוונים שונים. יש לנו את האזור של צפון הארץ, שהוא מתפלל לכיוון הדרום, שזה למעשה הנקודה ירושלים. יש לנו את אזור קו החוף, קו החוף מתפלל לכיוון המזרח. ויש לנו את האזור הדרומי שמתפלל לכיוון הצפון. לצורך העניין, מי שנמצא באזור יריחו, בית הכנסת באזור יריחו, אמור להתפלל אל כיוון המערב. המוקד הוא ירושלים. בירושלים עצמה אנחנו גם נקבל חלוקה של בתי הכנסת. פה זה כבר יותר ממוקד, כאשר השכונות הדרומיות יותר התפללו אל כיוון צפון, והשכונות הצפוניות התפללו יותר לכיוון דרום, כאשר המרכז הוא בית המקדש שחרב, כיום זהו הר הבית. כך שכל המוקדים בעולם, ארץ ישראל, מתועלים לכיוון ירושלים, מירושלים אנחנו מתועלים אל כיוון בית המקדש, שזהו למעשה המסמר, והתפללו אליך אל המקום אשר בחרת.